בחגים תמיד הייתי עולה במשקל, לפחות 5-6 קילו. עד שאמצתי לעצמי שלושה עקרונות שלא משנה מה, אני לא זזה מהם בחגים. הכלל הראשון, אני מקפידה לשתות 2 ליטר מים כל יום של חג. גם בחג עצמו, גם בכל המועד, ממלא את עצמי במלא מים. ברגע שאנחנו שותים מלא מלא מים, אז הגוף שלנו פשוט צבע יותר, אנרגטי יותר. אנחנו נאכל הרבה פחות אוכל, ובכללי, במקום לאכול, פשוט נשתה. הכלל השני, זה איזשהו צום לילה שמתחיל מהערב, ונגמר בבוקר בשעה כמה שיותר מאוחרת, כלומר אני רוצה כמה שיותר למשוך. כשאנחנו נותנים מנוחה לגוף שלנו ובפרט למערכת העיכול, הגוף שלנו פשוט יעבוד טוב יותר, ינקה את עצמו, ישרוף שומנים. אז גם אם אכלנו ארוחת חג מאוד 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 כבדה, אבל נתנו מנוחה מהרגע שסיימנו את ארוחת החג עד למחרת בבוקר הכי מאוחר שאפשר, עד הארוחה השנייה, זה יעשה הבדל מאוד גדול, וגם כאן אני מקפידה על זה לאורך כל החג וגם בכל המועד. הטיפ השלישי והאחרון, בחגים יש לנו זמן לשבת ובאמת ליהנות מאוכל, אז אני מאוד מקפידה לאכול לאט, לבחור בלי להתנפל על כל האוכל, להיות חכמה עם האוכל, פשוט ליהנות ולשמוח מלשבת בשולחן עם כל המשפחה וחברים וכולי, פשוט ליהנות מהאוכל הרבה יותר ולעשות אכילה שיותר מדיטטיבית. אז לי זה ממש עובד, תנסו את זה בחג הקרוב ותעדכנו אותי אם זה עזר לכם. חג שמח!